תודה. נכון? לא הייתה שואה. לא שואה. אז תמשיכו לדבר על מה שדיברתם, על מה שאנחנו מדברים. אני חושבת שזה פשוט בסמנטיקה. כאילו, אם לשאול אותך את השאלה הזאת שוב, שאם נגיד עכשיו אני עושה משהו שבאמת רע לי, כאילו מזיק לי, אני יכולה, אתה מבין, אפילו אתה בתור חבר, תבוא ותגיד לי, וואי, שומעת, זה רע לך, את עושה מעשה רע. זה יכול להיות טוב לך, מה זה? זה יכול להיות טוב לאנשים אחרים, בשאלה מה את רוצה לעשות. לא, אם עכשיו אין לי כסף בכלל, ואני מוציאה 40,000 שקל על תיק, כמו שאמרתי קודם, והולכים להעיף אותי עכשיו מהדירה ויש לי 2 חתולים, נגיד, זה דבר שהוא רע. איך זה יעשה לי טוב? אני לא יודע. לא לאכול, לא לישון, כאילו... יכול להיות שלקנות תיק באותו רגע זה יותר טוב. אני בספק שזה מה שעושה לך יותר טוב, אבל... אבל התיק הזה גם יערס, כי בסופו של דבר כאילו יהיה לי רק חתולים בתיק. לא, זה בחירה אפילו... רגע, מה אתם מדברים? יכול להיות שהוא יערס אבל התיק... לא הבנתי. עם השאריות שלו בתיק... תסבירו לי רגע, תסבירו לי שאני אהיה בתוך זה. אני בספק... רגע, אבל זה nothing too philosophical, just like, let me, just explain it to me, sorry, I just want to understand. Explain, what are you talking about? הרעיון של משמעות הוא יחסי. אוקיי, סבבה. הדבר הכי טיפשי יכול לגרום משמעות, וזה עניין יחסי לאיך שזה קורה, אפילו אם לי זה נראה מוזר. הרי העניין היה על זה שאין מעשים רעים כביכול. אז אמרתי יש מעשים רעים. מעשים שכאילו אפשר להגדיר אותם באופן חד משמעי ככה. אם עכשיו אני מורידה לך כאפה, אני מורידה לך כאפה, זה דבר רע. זה דבר רע. זה עורר אותי. לא, אבל מי שנותן לך כאפה ככה, זה דבר רע. זה דבר רע, זה כיף לך הכאפה הזאת, כיף לך אור? או אם נשבור עכשיו לכל... וגם אם לא כיף לי, זה לא הופך את זה לרע. למה? אבל, למה? מה זה למה? למה? זה השאלה. כי הטוב ורע לא מבוסס על מה כיף לי או לא כיף לי. אוקיי, סבבה, לא מבוסס על מה כיף לך, אבל אתה יכול לראות סיטואציה ולהגיד, זה דבר לא טוב, זה דבר רע שקרה. אני יכול, אבל יכול לזרק מבחינתי, אחר כך תסתכלי ותגידי. ברור. אבל זה יהיה נכון לרוב האנשים. לא, תקשיב. מה אכפת לי מרוב האנשים? רוב האנשים זה קובע, אנחנו אוכלוסייה כן. לא קשור, אבל גם... כן, זה קשור. זה מה שנכון, זה מה שנכון. רוב האנשים מבחינתי, רוב הפעמים טועים. זה גם נכון. כן, אתם צודקים, אבל אנחנו חיים בתוך אוכלוסייה, ובתוך אוכלוסייה יש הדגשים כאילו מוסכמים של איך אנחנו חיים בתוך עם אנשים, נכון, אז אתה לא תבוא ותיתן למישהו סתירה, כי זה לא נחמד, זה לא נחמד. שזה טוב. אוקיי, למה? זה לא טוב? אתה רוצה סתירה? כאילו... לדעתי, הוא מדבר על המושגים, טוב ורע. אוקיי. אני מסכים איתך שיש דבר כזה של איך צריך להתנהג באופן כללי. אפשר לנסח את זה, זה דבר שהוא יהיה שלילי לאותו רגע. אני יכולה להגיד לך שאם עכשיו תיקח לי את הטלפון ותשבור אותו, אני אהיה לי מאוד חרא. זה לא הופך את זה לרע. זה לא הופך את זה, ברור, זה לא אומר שכאילו... יכול להיות שאת תודי לי אחרי. נכון, אבל אנחנו גם לא יכולים לדעת את זה, כי אנחנו לא אלוהים, אז אי אפשר לדעת את זה. יש דברים שהם כאילו לפגוע בבן אדם אחר, שיעשו לו רע. אתם יודעים כשלהיה קוראים אלוהים זה אמצע. שאין דברים רעים בוודאות, כאילו. כמו גם לגנוב למישהו כסף מהתיק, זה דבר שהוא רע. נכון. אז זה גם מסוימת של... זה מוסר, מה עם מוסר? לא, אין פה מוסכמה, זה בוא משהו נדבר שהוא על חייתי. מוסר. זה אני משהו לא שהוא מאמין במוסר. חייתי. וואו. אוקיי, למה אתה לא מאמין במוסר, אור? אנחנו מעצבנות אותו. לא, אני מתה על זה, איזה טוב כזה. עבר עליו יום קשה. לא, אל תחזיק את זה, תזרוק את זה בפח. אני יודע, אבל זה כאילו אלוהים העניש אותי על זה שאמרתי לו, אני לא מאמין במוסר. נכון, יפה, אהבתי. הנה, הוא מאמין באלוהים, אז אתה מאמין ב10 הדיברות. וואו. עשרת הדיברות זה בדיחה. אור, בוא תסביר לנו אלוהים למה... צוחק איתנו. אור, מה? זה דוקו. דוקו על אור. כן, למה אתה לא מאמין במוסר? בוא תפסר את הפילוסופיה שלך, זה מה שרצית לעולם. אני חושב שמוסר זה משחק סאדו-מזוכיסטי שאנחנו משחקים עם עצמנו, בעיקר מזוכיסטי של להגביל. תדבר יותר ברור. עיקרון המציאות מבוסס על ההפך מעיקרון העונג, כלומר, כל דבר שהוא פחות מענג לנו הוא יותר מציאותי, והרעיון של מזוכיזם מבוסס על זה שאם שולטים עליי זה כאילו האמת שאני תחתיה, שזה כביכול של להיות נשלט על ידי דבר שהוא נעלם. אבל זה גם פרשנות שלך. לגמרי. אז ברמה הפילוסופית ברור שאין דבר כזה טוב או רע, אבל כאילו זה ברור שכן צריך לספק. יש דבר כזה. נכון. ברמה הפילוסופית... לא, בכל רמה יש דבר כזה. טוב. ברמה, בסדר, אבל ברמה הפילוסופית שהוא מסביר, אין. לא, אז אני לא מסכימה עם זה פשוט, זה הדעה שלו. אבל הוא כן מסכים איתנו שעכשיו, הוא כן מסכים איתנו שעכשיו לעשות משהו שהוא כאילו רע ולגרום למישהו אחר מפח נפש. זה רע, נכון או? אני לא אוהב את זה, מה זה רע?
בסדר, לא... יש הבדל בין רע לבין דבר שאני לא אוהב שקורה. אוקיי, סבבה, אבל ההבדל הזה... יש הבדל, אבל זה עדיין... לא, אני פשוט לא אוהב שזה קורה. לראות את זה, אני לא אוהב לעשות את זה. אם מישהו יעשה את זה, אני יכול אפילו להרוג אותו לפני שהוא יעשה את זה. אני לא חושב שזה רע. אני כל כך שמחה שהתחלתי לצלם שיחות. וואי, את לא מבינה, הבוקר עשיתי דוקו. אני מצלמת אור קבוע, אחותי. האמת שאני לא יודעת למה לא עשיתי את זה שנה שעברה, אבל... תתחילי עכשיו. זהו, אני מתחילה. את יודעת שהיום אני צילמתי חצי שיעור כאילו בצילום. מאיה שנייה צילמה אותי. אני באה. וואלה. היא עשתה לה דוקו. באמת? אבל בסוף לא רע. אור, אפשר גם לעשות אליך דוקו? למרות שיש לי את ההקלטות שלה בקונן שלי. איזה הקלטות? את ההקלטות של מאי. מאי? וואלה. אור יצא עם 4 סרטי דוקו פה מנשאר רק זה לא עליו. הדוקו שלי, זה דוקו של מאי. כן, אני מדברת עליך, כאילו. את מצלמת את זה מפהקת או שאני לא... סליחה. אני יכולה לערוך את זה גם. טוב, יאללה. 6 דקות זה כבר משהו יפה.